שלא, כאן אתם צופים, אמרו שזה לא יודע שאתם צופים, ואני יודע שאתם צופים, אז אתם צופים במודים בעם. אז אני יודע שלא עשיתי פרקים של מודים בעם הרבה זמן, ולא מזמן העליתי פרק של אנרל טורמנט, אז הפרקים היום ימשיכו להעלות כרגיל. היי, תראו, זה רק כמו למד. אז בואו נתחיל. אז היום במודים בעם אני עושה את מוד המלחמות, ומוד המלחמות זה מוד ממש שימושי וממש מגניב, שמכניס כמה דברים ממש מגניבים לתוך המשחק, ובואו נתחיל. אז הבלוק שאתם רואים פה זה בעצם מזה הכל מתחיל. זה נקרא Game Started. Game Started בעצם עושה מבצר ענק שבו... זה בעצם מוד למולטיפלייר, שבו אתה מחליט בעצם מה אתה... מה הולך ל... מה כאילו... איזה קבוצה אתה הולך לבחור ומה אתה הולך להיות. אוקיי, אז אתה לוחץ בקשה ימני על זה. או שאתה צריך פלייר. פלייר. נכון, צריך להפוך עם זה לגיים מוד 0. גיים סטארטד. זהו. סלש גיים מוד 0. אתה שובר את זה פה, והנה. הכל עשוי מהחומר הזה, שזה לא כמו בדרוק, אבל אי אפשר לשבור את זה. זה לא כמו בדרוק, זה ממש... זה כמו בסרברים, אתה פשוט שובר את זה וזה חוזר לקדמותו, ככה. אז כן. אז יש פה את החומר הזה ובקון כדי שזה יראה סקסי. בוא נהפוך בחס... והנה, יש פה את הרסט גיים. בגלל שאני לא יודע איך לפתוח שרתי מודים, אז מה אני אעשה? יש פה את הרסט בלוק, שאם אתה רוצה לחדש את המשחק, אז אתה לוחץ עליו. אבל אם לא התחלתם אפילו, זה אומר nothing to reset. אז בואו נבחר, נגיד, את הקבוצה הזאת. אז... אז אתה שם את זה. והנה, זה בונה לך מבצר כל אחד מחומר אחר. ואם אתה שובר את הבלוק הזה, זה עושה אותו בהתאם לכל שאר הבלוקים שאתה שם אותו לידם. או, סליחה, לבלוק שהוא אותם בהתחלה, אז זה נראה ככה נגיד, ככה, ככה. ואם אתה שם אותו פה, זה נראה ככה. בואו נשבור את זה. נשים את זה. ובואו נפל. אוקיי. אז פה זה בעצם הדגל. האויב צריך לקחת את הדגל ולהביא אותו לטירה שלו. אז מה שאתה עושה, אתה יכול לבחור כמה דרגלים. קריפר, פאקמן או אטומיק. אוקיי? וכל יתר, אתם בטח טועים, וואי גאי, מה זה? מו זה? מי זה? למה? כל אלה זה בעצם תחמושת נשקים, אז אני אראה לכם את כל מה שיש פה ובואו נתחיל. אוקיי. לוגם. אז הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם זה... זה עץ צבאי. עם עץ צבאי אתה יכול בעצם לחצוב בחומר הזה, ושאתה חוצב איתו לא רואים את השם שלך, בגלל זה צבאי. אז בעצם ככה זה ממש מגניב. אוקיי, הדבר הבא זה תיבה. סתם הדבר הבא זה מחזק. אתה נהיה עיוור לשנייה, זה ממש איטי לך. עוד כמה זמן זה עומד להימשך. כן, אז זה מה שקורה שאתה בולע את התרופה הזאת. זה אותו דבר, זה health pill, אם אתה נהרג אז אתה פשוט אוכל את זה. זה סטיל, מה שזה עושה זה בעצם אתה שם את הבלוק הזה ואתה יכול לטפס עליו, כמו ספיידר. אז בוא נגיד, נבנה. אז אתה יכול לטפס עליו וכל זה.
כן. אבא זה טוסטר. אתה לא רוצה למכה שמיני וזה נותן לך טוסטים! טוסט! כן, זה בעצם ממש האק. הדבר הבא זה קוויקסנד. אז בוא נגיד שאתה באזור מדבר, שאתה נוחם באזור מדבר, אז אתה כזה, אז כזה האויב שלך תופס אותך, אתה אומר, goodbye sucker. כן, בוא נשבור את החר הזה. אוקיי, הדבר הבא זה ג'אמפ בלוק. זה כמו האלה במריו, שזה עושה כזה רעש טוין, ואז כזה אתה קופץ עליו, בום! בום! אאו. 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 זה כאב. אוקיי, חזרתי. אז כן, זה היה ג'אמפ בלוק, תעוף מכאן, חתיכת סאקינג ג'אמפ בלוק. אוקיי. אוקיי, אז הדבר הבא זה מריו בלוק, שאתה יכול בעצם לבחור באיזה צבע זה יהיה. סתם. אוקיי. חלק מהם, זה באמת הם כאלה. וחלק מהם, זה סתם בלוק. אז זה לא שימושי. פאק אוף. אוקיי, זה שימושי למשהו שאני אראה לכם עוד שנייה. וגם זה שימושי. נפסיק, טוב, זה הסתם בלו. אוקיי. בוא נצא. אז זה סכין. סכין זה בעצם כמו חץ וקשת שאם אתה זורק אותו הוא פוגע בחיות. אי. כן, אז זה מה שזה עושה, אתה זורק אותו, ואחרי כמה זמן הוא מתפרק והופך בחזרה לסכין. בום. אוקיי. אז אתה יכול לאסוף עד חמש סכינים, וזה רמון עושן. אז אתם בטח שואלים את עצמכם, מה זה גיא? אתה הסתגעת? עשית את זה במודים בעמוד פצצות! אוקיי, אז זה רימון השען אחר. שאם אתה נכנס אליו, אז אתה נהיה, יש לך רעל, יש לך בחילה, ונשאר בסוף רעל. סליחה, למתונן. וכל אלה זה רק איתלן. כל הנשקים האלה אני אראה לכם עוד מעט, שזה בעצם החלק השימושי מבוד. זה להביאו. לא, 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 אוקיי. אז הדבר הבא זה טאוור. טאוור אתה שם פה, ובשביל זה, בשביל למנות אותו אתה צריך פלייר. אתה לוחץ עם מכה שימוני על פלייר, ומחכה 93%, 100%, שזה בעצם זה. אתה הולך לג'אמפ בלוק. וואי. אי. שיט, עדיין יש פה חתיכות של הרימון. אוקיי. הבא זה, זה מגדל בטיחות. אתם בטח, וואי גיא, תחנון. לא, זה לא מגדל בטיחות כזה. אאו, נו, לא, עוד פעם. סלש. דה פאק. שהייתם צריכים לראות את זה. אוקיי.
בוא נעשור את כל ההרה הזה. אוקיי. אז מה שהמגדל בעצם עושה זה מגדל בטיחות. וזה לפיד לבא. אם אתה לוחץ עליו, כי אתה בום! זה מתפוצץ לעזאזל. כאילו, אתה בא לך, טרולולולולו, איזה יפה. הוא לא, לפיד שיוצא מול החתיכות, למה קטנות? בוא ניקח אותו! אאו! אוקיי. זה היה מוזר. בוא ניקח את זה, את זה ואת זה. לפי איזשהו סדר. נראה לי סדר א' ב'. ספונגי בבו! אוקיי. אז הדבר הבא זה פצצת זמן. שאם אתה מוחץ עליה, אבל צריך להפוך לגיימוד. קאפה בום פקולה ביבי קאקי. היא מתפוצצת. הדבר הבא זה אתה לוחץ עליה, וזה גם מתפוצץ. כאילו, כי זה בעצם, כמו שאמרתי עם הלפיד הזה. טרולולולולה, איזה יום יפה. אוו, תראו, קופסת רדיו שבטח אמורה להתפוצץ עליי ושנבוא על הדברים בצורה. בואו ניקח אותה! אאו. אוקיי. הדבר הבא זה מוקשים. אז אתה שם פה את המוקשים. ואתה אומר לעצמך, טרולולולולו, אני מדלג. וזה מה שקורה. אוקיי. זה הלפיד הזה, זה אני לא יודע מה זה, זה לא אכפת לי. השטח הזה הפך לאזור מלחמה. הבנתם? כי זה מלחמה. הבנתם? אלא זה זה נצח חברים. אוקיי, זה בגדי קומנדו. כן, זה סקסי. סקסי. וואי. או שיט. אוקיי. אפילו בקריאיטיבי אפשר לשבור את זה. היי, פאר. אוקיי, הדברים שלא הראיתי לכם, כי לא הייתה לי תחמושת, אלה שלושת הדברים הבאים. אש, ברק, טילים. אוקיי, אז זה להביור, ולהביור בעצם, אתה לא חושב כך שמעני ואתה צריך תחמושת. וזה עושה לאוויור. הדבר הבא זה הברה, שאיתו בעצם אתה יכול לשבור כל בלוק חוץ מאובסידיאן ומטרו. הדבר הבא זה רקט לאנצ'ר. ואלה היו שלושת אלה. והדבר האחרון זה פצצת אטום. בשביל זה צריך את זה, את זה, את זה ואת זה. ואת הפלייר שלי. אבל איפה הפלייר? הנה פלייר סלש טיים סט וואן. אוקיי, אז צצת אטום זה בעצם זה, ואתם בטח חושבים עוד פעם מה זה קייר? זה פרק אחר? לא, זה צצת אטום הרבה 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 יותר חזקה. כל מיני, זה צצת אטום של כל מיני דברים תחימים שאני אפוצץ אותו. אוקיי, אז אתה פותח את זה בעצם עם פלייר, אתה שם פה את החומר הרדיו-אקטיבי. You put here the time bomb, אתה שם פה את הפיוז, and you get the fuck the awful.
and you get the fuck out of here. אתה צריך לברוח, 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 God damn it, לברוח יש לך? כמה זמן יש לך? לא יודע, לא אכפת לי. עוד מעט נדע. 10 שניות, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כן, אז זה עושה בעצם פטריה ענקית כמו פצצה אמיתית. וזה מגיע להרבה מאוד מקומות. כן, הרבה יותר מהפצצת אטום הקודמת, שעד לפה זה בערך היה הכיוון שלה. ומה שזה עושה בעצם, זה עושה דירטי רדיואקטיבי, שאם אתה הולך אליו, אתה בעצם מאבד חיים. וזה עושה את כל זה באוויר, וזה היה כל היום במודים בעם. תודה שצפיתם, צופים יקרים, תעשו לייק, סובסקרייב, וכל דבר אחר שיקדם את הערוץ, ונתראה בפעם אחרת.